במסגרת החזון של סטארט-אפ סיטי וסטארט-אפ ניישן, פיתוח הטכנולוגיה בכלל, יש חשיבות לפתח את הטכנולוגיה לשירות התושב התל אביבי. המערכת של מייקרוסופט, CRM, היא שמאפשרת לנו לתת שירות זמין, יעיל ואיכותי לתושב התל אביבי, 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה. מערכת ה-CRM היא מערכת אחת עוטפת, שמאפשרת לנציג לנהל את כל הפלואו מול התושב. המערכת מאפשרת ראיית 360 מעלות לנציג, כשהיא משלבת התראות ממערכות משיקות, כך שבמקביל לתלונת התושב, הנציג יכול לראות תמונה מלאה של כל התלונות על המפגעים מאותו האזור. המערכת שהושקע היא תוצר שפותח יחד עם עיריית תל אביב, אשר מאפשר לנציג טיפול פרואקטיבי בתושב, שיפור משמעותי של איכות השירות, כמו גם בזמן הטיפול. המערכת מאפשרת לעירייה להתחייב לאמנת שירות מול התושב, וזאת הודות ל-CRM של מייקרוסופט. כשהגורמים המטפלים מאמתים את הממצאים בשטח, הם יכולים לעדכן את הלקוח בסטטוס הפנייה באמצעות הכלים שמערכת ה-CRM תומכת בהם. בכך הם מאפשרים לעירייה לתת שירות פרואקטיבי ויוזם ללקוחותיה. בזכות ה-CRM, המערכות התפעוליות השונות יכולות לדבר אחת עם השנייה, והאינפורמציה זורמת באופן יעיל. ההשלכות הן התייעלות מצד אחד וחיסכון בכסף מצד שני. פתרון נוסף שלנו שנמצא בשירות העירייה הינו פלטפורמת הענן של מייקרוסופט אג'ור, המאפשר למתאמי השטח להעביר ולשתף את הממצאים בתום הטיפול בתקלה ישירות למערכות המוקד. אני מבקשת להודות לעיריית תל אביב על כך שבוחרת במייקרוסופט כשותף אסטרטגי פעם אחר פעם. מערכת ה-CRM של מייקרוסופט מאפשרת לנו לכמת ולמדוד את איכות השירות שלנו בהתאם להחלטות האסטרטגיות שקיבלנו. מה שבטוח, יש כבר תוצאות מדהימות בשטח.